היי, שלום. תנו לי 600 שניות לדבר על intellectual property בסין. זה ביט רידיקולס, אבל אני אתחיל כי כבר שרפתי 20 שניות עכשיו. אוקיי, אז אנחנו נדבר על התחום הזה של קניין רוחני בסין. קודם, איך אני פה? רגע. כן. אז קודם כל הכלכלה, המספרים מדברים בעד עצמם, זה דברים מדהימים. היתרות מטבע החוץ של סין מהגדולות בעולם. סין מנהלת את הפרויקט הכי גדול בגלובוס, דרך המשי החדשה, Belt Road Initiative. קצת עניין של תיירות, זה איזו אינדיקציה על חוסן כלכלי. אז תסתכלו, בערך קצת יותר מ10% מהסינים יש להם פספורט נכון לסוף 2017, וכבר ההוצאות, הם מובילים את ה-expenditure בעולם. עם 10% של פספורטים. בסוף 2020 מדברים שיהיה 240 מיליון סינים עם פספורט, אז תארו לעצמכם איך תראה ההוצאה הגלובלית בתיירות כשיהיו ל-30% מהסינים פספורט. זאת כלכלה חזקה והיא פה ואי אפשר להתעלם ממנה. אנחנו והסינים, זה קורה, זה מתחזק, זה רק פרסומת מכלכליסט לפני יומיים, ש-CIC נכנסת בקרן בהובלת ויולה להשקעות פה. אנחנו מ-IVC יודעים שב-2018 12% מסבבי הגיוס של הסטארט-אפים המקומיים היו עם השקעות סיניות, לעומת 7-9% קודם. לכל הסוגיה של מלחמת הסחר, אז זה למרות וכל הקשיים זה יקרה ואנחנו נהיה שם. ואיך אמר ארה למנקובסקי אבל לאורך זמן אני חושב שאפשר להתעלם מהכלכלה, לא חושב שאפשר להתעלם מהכלכלה הסינית, היא לא תלך לשום מקום והיא תהיה בקרוב הגדולה בעולם ואני מסכים לזה. אנחנו מדברים על intellectual property. תראו, יש איזו תחושה שבסין הכל זה העתקות, אז היו עתקות ויהיו עתקות, אבל סין קיבלה החלטה אסטרטגית שאינטלקטואל פרופרטי חשוב לה, לא בגלל אף אחד, בגלל הסינים. אתם יודעים שבוויטנאם המשכורות הממוצעות הן שליש מסין, ולכן סין חוששת למשל שהייצוא העולמי שעבר אליה יכול לעבור לוויטנאם, אבל השוק עדיין יישאר שוק סיני. ולכן הם מבינים שקניין רוחני הוא אחד האמצעים המרכזיים להגנה, והם עושים המון המון measures בעניין הזה, בהנחיה, מי הנשיא דרומה. דוגמאות קצרות ביותר. קודם כל, הרמוניזציה של שיטת הפטנטים עם אירופה וארצות הברית. אני יכול לומר לכם, אני מומחה בתחום של Software Related Inventions, ואני יכול לומר לכם שכשמסתכלים על ה-Examination Guidelines, ההנחיות בחינה של פטנטים בשטח התוכנה בסין, שכתובות באנגלית, זה יותר בהיר, יותר ממוקד ויותר חד מאלה שהפיק משרד הפטנטים האמריקאי, גם זה באנגלית, לגבי פטנטים בתחום הסופטוור. אוקיי, זו דוגמה אחת. עולם הליטיגציה, אומרים, טוב, אין אכיפה. אני רוצה לומר לכם מה קורה שם. סין הקימה 3 בתי משפט יהודיים לתחום קניין רוחני, ובינואר 2019 בית משפט עליון בתחום קניין רוחני, שיעסוק בתחום הקניין רוחני לצד בית המשפט העליון האמריקאי. אוקיי, אני רוצה להקריא לכם איזושהי סטטיסטיקה שאספתי, קצת אותה ככה הבוקר, זה פשוט מדהים. לגבי סטטיסטיקות של מה שקורה בסין. אז ככה, אחד מבתי המשפט האלה בבייג'ין, מאז שהוא נוסד ב-2014 ועד אמצע 2019, הגיעו אליו 13,736 קייסים שבהם היו מעורבים foreigners. אוקיי? זה בערך 20% מכל, 21% מכל הקייסים שהוא שמע. כל שנה יש גידול של 8.4% בממוצע של קייסים שזרים משתתפים בהם, ואחוז הזכייה של הזרים בקייסים האלה, בטוטל הוא 68%. אוקיי? מול, אני לא מדבר על זרים נגד זרים, אני מדבר זרים נגד סינים, 68%. אז יש מהפך אמיתי במה שקורה בסין, מבחינת הגשות פטנטים ממזמן, זה הגרף שמטפס שם כמו הוקי סטיק, זה הגשות בסין, עברו את כל העולם ממזמן, גם את ארצות הברית. התחומים, זה כל התחומים שאנחנו מכירים והרלוונטיים, התחומים הטכנולוגיים, זה ההגשות בעולמות האלה. חבר'ה, זה מלמעלה בא. אני אומר לכם, לא בנימין נתניהו, ולא דונלד טראמפ, ולא אנגלה מרקל, ואף מנהיג בעולם לא הזכיר את המונח intellectual property, כמו שהזכירו את זה חו ג'ינטאו ושי צ'ינג פינג, ואתם יודעים שיש להם עוד כמה דברים על הראש לטפל בהם. יש מודעות
מלמעלה ברמה הגבוהה ביותר לחשיבות של קניין רוחני. אוקיי? טוב. יופי, סבבה. איך כל זה נוגע לנו? כמה סטארט-אפים יש? פה, כמה אנשים פה עם עולם הסטארט-אפ? אוקיי, אני רואה יפה, הרבה ידיים. You can't ignore it. אני הבאתי פה דוגמה של ויז'ואלית ואליבאבא, אבל זו דוגמה אחת, כי אחרות אנחנו עוסקים בזה על בסיס יומיומי. הסינים, כשהם מבצעים פה, הרבה מאוד מקרים, משקיעים סינים ואו שותפים אסטרטגיים בסין, יבדקו את הקניין הרוחני של החברה המושקעת או הפרטנר שלהם, הקניין הרוחני של החברה בסין. זה רלוונטי משתי סיבות. אחד, אמיר, דובר הקודם, הזכירו בצדק, סוגיית השליטה בנושא של ג'וינט IP היא סוגיה קריטית בשיתופי הפעולה בין ישראלים לבין סינים, אוקיי? צריך לטפל בזה, ואם אין לך הגנת קניין רוחני, פטנטים בסין, נקודת הפתיחה היא נמוכה מאוד, היא נמוכה באופן משמעותי בעולם הטכנולוגי. דבר שני, כמו שהסברנו, את הסינים זה מעניין, כי התחרות שלהם היא מול המתחרים הסינים שלהם, כי זה שוק ענק. ואם לא מביאים גם נדוניה של פטנטים וקניין רוחני, נקודת הפתיחה יותר נמוכה. אמרתי, הבאתי דוגמה של ויז'ואלית ואליבאבא, אליבאבא השקיע הרבה בבחינת הקניין הרוחני של ויז'ואלית, שזה ההשקעה הראשונה שהם עשו פה, ועכשיו אני הפכה למעבדה של אלבא פה, ואני חושב שאיתמר ידבר יותר, איתמר, אחד המייסדים, ידבר טיפה יותר מאוחר. אבל זאת דוגמה אחת שאנחנו רואים על בסיס יומיומי. ההמלצה החמה שלי על בסיס מה שאנחנו רואים, לא על בסיס עורכי פטנטים, שזה הכיף שלהם ובסבבה לכתוב פטנטים. זה באמת נכון, אבל זו לא הסיבה שאני ממליץ לכם. מי שחושב שהוא יגע בסין מבחינה עסקית, והוא בעולם הטכנולוגית, זאת תהיה שגיאה להתעלם מהגנה של קניין רוחני שם, ואת זה אי אפשר לתקן בדיעבד. תודה רבה לכם.